clavate de la. Te olete kilpkonna söötjana. Ei lubasin nähdä. Mä se tahagi olla vaadata. אני לא זוכר שבאנו לפה כשהיינו במצפה התת-ימי. שרה, איפה? מקום לידך? הצבים האלה הם למעשה צבים צמחוניים בטבע, ניזונים מאצות ועשבי ים. בפארק אנחנו מאכילים אותם במה שנקרא חסה. למה? מהסיבה שאנחנו לא יכולים ללכת כל יום אל הים ולקחת את האצות לבעלי החיות, לכן הם צריכים למצוא תחליף אחר, וחסה היא התחליף הנהדר. עכשיו, הצבים הירוקים מגיעים למשקלים של 300 קילו ויכולים לחיות כ-120 שנים ולפעמים אפילו יותר. המין השני שיש לנו בבריכה נקראים צבי ים קרניים. אנחנו מאפיין אותם בקלות על פי הראש והשריון המחודדים. הצבים האלה למעשה צבים טורפים בטבע, ניזונים מחסרי חוליות, מדוזות, חסרי חוליות, מדוזות כן, אלמוגים רכים, ספוגים, ולמעשה חברים, כל דבר שיותר איטי. הצבים הקרניים מגיעים למשקלים של 100 קילו וחיים בין 80 ל-90 שנים. Okay, so guys, before we feed animals, you should know who's eating. In the pool you can find two species of sea turtles. We're going to start with the large one in the front. They got the name of green sea turtle, and you can easily recognize them by their round head and round shell. They are vegetarian, that is nature feed on seaweed and algae. In the park we're going to feed them with what's called lettuce, and the main reason is that we can't go any day to the sea and take the algae to the animals, so we find that lettuce is a great substitute. Now those green sea turtle can reach a weight of 300 kilo and live 120 years, sometimes even more. Now the second species and the smaller ones in the pool got the name of hawksbill sea turtle. You can easily recognize them by the pointy head and pointy shell. Now they are actually predators that in nature feed on invertebrates, jellyfish, sponges, soft corals, and everything that's slower than them. They can reach a weight of 100 kilo and live between 80 to 90 years. Today it's actually a diet day, so the hawksbill will get lettuce as well. כן, חברים, שכחתי לציין שהיום מדובר ביום דיאטה, ולכן גם הצבים הטורפים שלנו מקבלים חסה. יפה, אז אנחנו למעשה יכולים להגיד בתאבות, so guys, we actually can say bon appetit. עכשיו, בזמן שאיזבל תאכיל את בעלי החיים, אני רוצה לבשר לכם כל מיני דברים שאולי לא ידעתם. צבי הים בכל העולם, וכמובן גם במפרץ אילת, נמצאים בסכנת הכחדה. כמובן שיש לכך כמה סיבות, אבל אולי יפתיע אתכם לגלות שהסיבה העיקרית לכך היא אנחנו, בני האדם, וההשפעה שאנחנו משאירים מאחורינו. זה לא משנה אם זה בחופים או בים, מהסיבה שמרבית הזבל שנשכח הם שקיות פלסטיק, מגבונים, וכל הדברים האלה שבעצם עשויים באמת מפלסטיק חברים, כאשר עם הרוח הכלילה ביותר, כל שקיות הניילון מוצאות את עצמם בקלות בים. והבעיה שכמוני, כמוכם וכמו הצבים, די בטוח שכולנו פה התבלבלנו
בין שקית פלסטיק למדוזה שיושבת על החוף. ולצבי הים כמובן זה קורה כל הזמן, כי מבחינתם מה שנמצא בים זה מזון. ולכן צבי ים אוכלים כמויות גדולות של פסולת ימית. הפסולת מגיעה אל הקיבה, חוסמת את המעיים ויוצרת מוות איטי בשל רעב. עכשיו, דבר מאוד פשוט שאני אשמח לבקש מכם, בפעם הבאה שאנחנו הולכים אל החופים, אפשר להקדיש כמה רגעים, כמה שניות מזמננו להתכופף, להרים את ההשפעה שסביבנו. כמובן, אנחנו לא צריכים לנקות את כל החוף, אבל את הסביבה הנקייה שלנו. בצורה הזאת, חברים, אנחנו משיגים שתי דברים. אנחנו משמשים דוגמה לאנשים אחרים, שזה טוב ויפה, אבל יותר מכך, הסיבה העיקרית לכך שאנחנו עושים את זה, זה להציל בעלי חיים ימיים רבים, כמו הצבים שלנו כאן בבריכה. Okay, so guys, an unfortunate fact that I need to share with you is the fact that all around the world, and of course in the Bay of Eilat, sea turtles are under a great threat of extinction. Now, of course, there is a few reasons for that, but the main reason might be surprise to you. The main reason is us and the garbage we tend to leave behind us. Now, usually plastic bags, it doesn't matter on the shores, on the streets, because with a simple breathe, all of those plastic bags will find themselves easily inside of the water. Once it's in the water, sea turtle recognize it as a jellyfish. Pretty sure some of you, just like me, actually confused between a jellyfish lying on the shore to a plastic bags. So because of that reason, the sea turtle eat a lot of marine debris. This garbage eventually block their intestines and make them a slow and painful death from starvation. And this is why, guys, I want to ask you the next time we go... לא, שאלות בסוף, אני אשמח לענות לך על הכל. סבלנות? כן, אז כמו, as I said, two things we can accomplish while we are on the shores is actually after we leave, before we leave, actually for a few seconds to actually duck and take everything around us. Two things happening by that. We're gonna be an example for other people, which is nice and great, but guys, more than that is actually to save other marine animals, just like our sea turtle here in this pool. עכשיו, לנוכח סכנת ההכחדה כאן בפארק, החלטנו להקים פרויקט רבייה מיוחד, וזה האי החולי שאני ואיזבל נמצאים עליו כרגע. בכל שנה, בעונת האביב, הזכר שלנו, יש לנו שניים למעשה, זכריה וזכריה, מזהה אותם בקלות על פי הזנב הארוך. זנב ארוך, זכר, זנב קצר, נקבה. אז הזכרים שלנו מפרים את הנקבות, וכעבור מספר שבועות עולות הנקבות אל האי החולי. הן הולכות לחפור בור עם גפיהם האחוריות, תהליך שלוקח כמה שעות טובות, ובסופו מטילות ביצים לתוך הקן. אחר כך מכסים את הקן בחול, מהסיבה